לענייננו ולא לקמפיין אמריקאי, אתה יודע שבטכנולוגיה יש יותר מסתם משהו פונקציונלי פרקטי? אפשר לעשות, הטכנולוגיה יכולה להיות חלק מכל החיים שלך, מכל פעולה שאתה עושה, ונמצאת פה מיכל רינות מהמכון הטכנולוגי בחולון, ונמצא פה שחר עוז, סטודנט. מיכל, זה נכון, טכנולוגיה יכולה לקחת חלק קצת יותר רחב מהחיים שלנו, חוץ ממשהו פונקציונלי בסיסי? טכנולוגיה היא כבר חלק מאוד גדול מהחיים שלנו. לכל אחד מאיתנו יש בעצם בתיק ובכיס מחשב די חזק, ובקרוב יהיו לנו גם בבגדים, ואולי בקירות, בחללים שלנו, ו... באמת השאלה היא איך, איזה סוג של... זה עדיין, סליחה, אבל זה עדיין פונקציונלי. כלומר, זה עדיין משתמצה בתחום להיות... תראה, היום יש מגוון, אתה יודע, הטכנולוגיה משמשת גם לבניית טילים וגם לבניית כל מיני משחקי מנהלים וגאדג'טים למיניהם. ואני חושבת שהשאלה המעניינת היא לא אם זה פונקציונלי, אלא איזה פונקציות זה משרת. מה בעצם אנחנו יכולים לעשות עם הטכנולוגיה שלנו, ומה אנחנו רוצים לעשות עם הטכנולוגיה שלנו, ואיזה סוג של אינטראקציות אנחנו בעצם רוצים לנהל בין, או לבנות בין אנשים לבין טכנולוגיה, ובין אנשים לבין אנשים בעצם דרך טכנולוגיה. וכל זה חלק מתערוכה חדשה שאתם מציגים במכון. אז מה הבאתם לנו? אז באמת, במכון אנחנו מלמדים קורס שנקרא Interaction Design Hands-On, IDHO, ושם אנחנו בונים, בעצם מערבבים סטודנטים מהנדסת חשמל, מעיצוב תעשייתי, מטכנולוגיות למידה, כל מיני... אוכלוסיות שלא נפגשות בדרך כלל במכון, וביחד... שדברות לגמרי בשפה אחרת. בדרך כלל יש איזה קיר זכוכית כזה בין שני צידי הקמפוס. ועושים אינטראקציה. וכאן בעצם באנו ועשינו אינטראקציה, ונראה לכם כמה דברים. אז הדבר הראשון הוא הפרחים של רוזטה. שחר יספר. קודם כל, ראוי לציין שאת הפרויקט הזה לא אני עשיתי לבד, יחד עם אריאלה אלט ואייל דוד מהעיצוב התעשייתי. אני עשית אביה לקרדיט. שהם נמצאים כאן באופן. כן, הם פה איתנו. אני מטכנולוגיית למידה, פה בשילוב. בואו נתחיל בהדגמה. בואי קחי את השקיעה, מאיה, את הפרח הסגול. אני משקעה אותו? כן. אוקיי. זהו, זה מספיק, ו... יש, הוא מגיב. הוא לא עדיש אליי. לא, הנה, אבל הוא... אבל לא לגמרי מצליח. בדיוק. הפרח בעצם מנסה לקום, אבל הוא לא מצליח. רק אם נשקע את כולם ביחד, הם יתרוממו לגמרי. בוא נעשה עוד ניסיון. הפעם אני ומיכל לעזור לך. הם חייבים להיות מתואמים. כן, הם חייבים להיות מושקים ביחד. הם גם עושים קולות תוך כדי. מה? רגע, בוא נראה איך זה... מעולה. זה די מדהים, לא? כן, זה אירקציה. אבל מהמם. רגע, אבל מה הרעיון? מה המסר בעצם? בעצם שלושת הפרחים האלה, תארים לעצמכם מצב שכל פרח נמצא בבית שונה של שלושה חברים. כשבעצם אנחנו מנסים להגיד שאם... שכל בן אדם, כל חבר בקבוצה... הלכה אירקציה. שכל חבר בקבוצה יכול לתרום לחברות שלו בצורה, לחברות שלהם, של הקבוצה הזאת, בצורה הזאת. אם אני משקיע את הפרח שלי, אז אני תורם לקבוצה, ובצורה הזאת אני מייצג בעצם, אני מציג את ה... את הקשר, את ה... אז רגע, מיכל, למה לא לשלוח אס-אמס פשוט? אז שאלה טובה. אני חושבת שהיום אנחנו... משתמשים בהמון המון אמצעי תקשורת, והם מאוד פס רחב. כלומר, אנחנו רוצים עוד ועוד, לא רק להיות מקושרים בקול, אלא גם וידאו וסקייפ והמון אנשים, וכל הזמן בעצם לתקשר המון המון מידע. אבל אני חושבת שמה שניסו להראות בפרויקט הזה, זה שהרבה פעמים מה שאנחנו רוצים בעצם זה להיות בקשר. לאו דווקא לתקשר, אלא להיות בקשר. אז כאן יש איזושהי תקשורת שהיא בפס מאוד מאוד צר. כלומר, בזה שכל אחד מהחברים, נניח, מטפח את העציץ שלו, שלושתם יכולים לסגסג, ואפשר בעצם איכשהו לתת איזשהו, כאילו איזה תחושה של נוכחות לכל אחד במקום האחר. ומה זה הקוביות האלה שהבאתם? והקוביות זה פרויקט של דנה, עידן ויוסי. זה עוד דוגמה בעצם לאיזושהי סוג של אינטראקציה שהיא קצת אחרת אולי ממה שאנחנו רגילים. הם בנו נגן מוזיקה שמופעל על זה. בעצם קוביות כאלה אפשר לשים על השולחן. וברגע שאני מניחה קוביה, אז המוזיקה מתחילה, וככל שאני מניח יותר קוביות... אז זה מגביר את הווליום. נכון. זה בעצם הווליום. נכון. זאת אומרת... אני גאון. איך פיצחתי את זה? תשבי, את צריכה להיות מהנדסת כלים בעצמך. זאת אומרת, יש פה איזה מיפוי מאוד מאוד. במקרה הזה הם ניסו לחקור את הערך הזה של אינטואיטיביות. איך אנחנו יוצרים בעצם מיפוי נורא אינטואיטיבי. אבל כל אחד, איך זה עובד? איך זה עובד? יש פה בעצם איזשהו בדיל כזה. שסוגר מגע, וכאן למטה יש איזושהי מערכת שקוראת את המגע הזה, ואני יכולה גם להזיז ולהפ... תראו, אני יכולה גם לשנות שיר.
וואי. וואי, זה מהמם. מגניב. איך נרשמים לקורס הזה, תגידי לי? וואי. ואם מישהו מתעצבן, אז הוא יכול פשוט להעיף את הקוביות וככה... מעולה. טוב. די מגניב. מיכל רינות, שחר רוז, תודה רבה לכם על כל התושייה ועל כל ההתארגנות, זה לא היה פשוט. וגם ראינו ברגע חלק מהדברים הנוספים שיוצגו בחולון, והתערוכה, תני את הפרטים. לצערי, התערוכה כבר נסגרה, היא הייתה עד יום שישי שעבר. שנה הבאה תהיה עוד אחת. בשנה הבאה תהיה עוד, ויהיה לנו, כן. אין ברירה. מוזמנים. תודה רבה. תודה לכם. טוב, אנחנו שוב באיזה מעבר... אנחנו במעברונים חדים. חריף לגמרי, אבל אנחנו חוזרים... בעצם נושא שהוא בחלקו הגדול דרומי, וזה הנושא של נישואי הפוליגמיה.